שלום לדוקטור גדי טאו. שלום, אתה חדש פה על הבמה, אני רואה לפי הז'קט, אנחנו כבר רטובים. טוב, אתה יודע, בכל זאת בשביל הרשמיות. כן. טוב, אתה רואה פה את הפגנת הימין, מה התחושות? תראה, אני חושב שההפגנה הזאת היא בין השאר אומרת שהדברים צריכים להיות מוכרעים, לא פה. זה האמירה שיוצאת מפה, להפגנות זה דמוקרטי והכל טוב, אבל הפיכות צבאיות זה לא דמוקרטי. ואנחנו מסתכלים בחרדה על זה שיותר ויותר אנשים בשמאל בפירוש מתחילים לתמוך בהפיכה צבאית, כלומר, בזה שהטייסים יאיימו על הממשלה והיא צריכה להתכופף לזה. בארץ הייתה כותרת באנגלית, בעברית הם לא לגמרי איזו, בארץ הייתה כותרת באנגלית, בישראל יש עכשיו הפיכה צבאית, וטוב שכך, יניב רוזנאי המליץ לכותב הרשימה על ספר של איזה בחור מטורקיה שמסביר שלפעמים הפיכות זה טוב לדמוקרטיה. אז אתה רואה, מהרגע הראשון כל התנועה נגד הרפורמה הרי היא תנועה נגד הדמוקרטיה. היא תנועה לא רק נגד ההכרעה המסוימת בבחירות, היא תנועה להגנת שלטונם הפריבילגי של האליטות דרך שופטים. על זה הדבר, וזה שהם כולם צועקים דמוקרטיה, חלק בתמימות מאמינים בזה, זה הרי הסוואה לדבר האמיתי. הדמוקרטיה היא של המחנה הזה, והוא עושה עכשיו דבר דמוקרטי, אבל הדרישה שלו היא לא שזה יוכרע בקפלן. הדרישה שלו היא שזה לא יוכרע בקפלן ולא יוכרע בצבא, אלא בכנסת. אבל אפשר לומר שמפגיני הימין התעשתו קצת מאוחר מדי, ברגע האחרון, כי ראינו את מחאות השמאל כבר במשך כמעט חצי שנה, ואצל הפגנות הימין ראינו טפטופים. כן, מפני שקודם כל כשאתה בממשלה אתה לא מרגיש שיש לך צורך להפגין רוב הזמן, עד שנוצר רושם כאילו העם איתם, אז העם התעורר להגיד שהעם לא איתם. אבל הימין באופן כללי נוטה פחות להפגין, אנחנו יודעים את זה. גם השכבות שתומכות בימין, יש יותר ייצוג לשכבות הסוציו-אקונומיות החלשות, ואנחנו יודעים שאנשים יותר עניים, יש להם פחות זמן ופחות קשב לעשות פעילות פוליטית מהסוג של הפנסיונרים של השמאל. עם הפנסיה התקציבית נהיה פה, שמע אחי, נהיה קייטנה, נהיה קייטנת גיל הזהב, בכל מקום עומדים עם דגלים, שרים, מכירים בחורות, נהדר, אתה יודע, אלמנים פוגשים אלמנות, זה נפלא. איך אתה חושב שהציבור הימני יפעל אם נתניהו יחליט בסופו של דבר כן לרכך, כן קצת לעשות שינויים? לא תהיה תקומה לאנשים שיצביעו עבור ריכוכים, לא תהיה תקומה, כי אנשים מבינים, תשמע, אנחנו במצב שבו גם איש שמאל רציונלי צריך לתמוך בהעברת הגבלת עילת הסבירות, ולא כי הוא בעד או נגד, אלא מפני שלהיכנע עכשיו פירושו שההחלטה לא תהיה בידי הציבור, ההחלטה תהיה בידי מי שיהיה הכי אלים, הכי מפחיד ויש לו הכי הרבה צבא. אם אתם רוצים שמעכשיו במקום דמוקרטיה תהיה לנו משטר של חונטות, אז תיכנו. אבל אם אתם רוצים להציל את הציונות, אז אל תיכנו את הציונות, את הריבונות, את מדינת ישראל. דוקטור גדי טאו, תודה רבה לדברים. תודה לך, תודה.